לראות סרטון של הקשת המסתכלים. יש לי שתי דברים, א', אל תשכחו לשים לייק לסאב, ותסתכלו תחתך שחתכתי אותי בטעות עם מזמרה, תיזהרו על עצמכם. וגם בואו תסתכלו את הנוף היפה שיש לנו פה במלון. וגם יש פה בריכה. עוד מעט אנחנו נלך לים. תסתכלו, אני עושה הכל רק בעזרת העט, כל הסרטונים הכל, רק בגלל עט אחד. אוקיי, כפי שאמרתי, אל תשכחו לשים לייק וסאב, אל תשכחו לשים לייק לקשטנים, גם לקשטנים סיפורים, גם לקשטנים. בקיצור, יש לנו המון, ושתי הקשטנים. בקיצור, וסבתו. יאללה, ביי.